הנושא האחרון בסדרות הוא נושא שנקרא כלל נסיגה, ובשיעור הזה נלמד מהו כלל נסיגה, איך מוצאים איברים בסדרה שנתונה על ידי כלל נסיגה, וגם כלל נסיגה של סדרה חשבונית ושל סדרה הנדסית. אז מהו בעצם כלל נסיגה? כלל נסיגה זה עוד דרך להציג סדרה. אפשר להגיד שסדרה היא סדרה הנדסית, אפשר להגיד שסדרה היא סדרה חשבונית, וגם יכולה להיות סדרה שפשוט נתונה לנו על ידי כלל, כלל נסיגה, שבדרך כלל מתאר למה שווה איבר באמצעות האיבר שלפניו. למשל, אני יכול להגיד שבסדרה מסוימת, האיבר במקום ה-N ועוד 1 שווה, נגיד, ל-5 פעמים האיבר במקום שלפניו, פחות 2. זה סתם דוגמה לכלל נסיגה. בדרך כלל, בכלל נסיגה, ייתנו לנו איזשהו איבר, הרבה פעמים זה יהיה האיבר הראשון, נגיד ש-A1 שווה ל-8. ואז בעצם באמצעות שני הנתונים האלה אני כבר יכול לדעת את כל הסדרה. זה לא חייב להיות סדרה הנדסית או חשבונית. איך אני מוצא ככה את כל הסדרה? אני יכול ללכת לכלל ולהציב בכלל n שווה 1. ואז יצא לי a של 1 ועוד 1, שזה כמובן a2, שווה 5a1 פחות 2. כלומר, יוצא לי ש-a2 שווה 5 כפול a1, שזה 5 כפול 8, כי a1 זה 8, פחות 2. אז a2 שווה ל-40 פחות 2, 38. אז כבר אני יודע שהסדרה, האיבר הראשון שלה זה 8, האיבר הבא זה 38. אם אני רוצה עוד איבר, אני יכול להציב עכשיו n שווה 2. אז יצא לי a של 2 ועוד 1 שווה 5 פעמים a2. אני מציב את זה בכלל הנסיגה, פחות 2. יצא לי ש-a3 שווה 5 כפול a2 יצא לנו 38, פחות 2. 2. אז כמה a3 יוצא בסך הכל? 5 כפול 38 זה 150 ועוד 40 זה 190 פחות 2, 188, והנה מצאתי גם את האיבר השלישי, וככה אני יכול להמשיך למצוא את האיברים. שימו לב שאני לא אוכל למצוא ישר את האיבר במקום ה-46, כי אני יכול למצוא אותם רק אחד אחרי השני, וגם לא תתבקשו למצוא איברים במקומות מרוחקים מדי, אולי את השלושה הראשונים, את החמישה הראשונים, זה בדרך כלל מה שמבקשים. מאוד חשוב לדעת לעשות הצוות בכלל נסיגה, כי כדי למצוא את האיברים בסדרה אנחנו צריכים באמת להיות מסוגלים לדעת להציב. אז על ידי הצוות N כמו שראינו עכשיו. בואו נראה דוגמה. איך נראה כלל נסיגה של סדרה חשבונית? בסדרה חשבונית אני יודע שכל איבר גדול או קטן מהאיבר שלפניו במספר קבוע. לכן אני יכול להגיד שהאיבר במקום הכללי n ועוד 1 שווה לאיבר שלפניו ועוד איזשהו מספר קבוע שזה ה-d של הסדרה. ככה נראה כלל נסיגה של סדרה חשבונית. והנה כלל לנסיגה של סדרה הנדסית, שם האיבר במקום כללי כלשהו שווה לאיבר שלפניו כפול איזה מספר קבוע שהיא מנת הסדרה. הקיו של הסדרה. אז שימו לב שצריך לדעת לעשות הצוות בנושא הזה, וזה פשוט להחליף משתנים משתנים במספרים. למשל כאן, אם אני אציב n שווה 1, אני אקבל a של 1 ועוד 1 שווה a1 פחות 2 כפול 1. אני מקבל ש-a2 שווה a1 פחות 2. אוקיי? ואם נגיד אני רוצה להציב n שווה 2, אז a של 2 ועוד 1 שווה a2 פחות 2 כפול 2. אז a3 יוצא a2 פחות 4. ולפעמים יהיה צריך עכשיו במקום a2 להציב את מה ש-a2 שווה לו, בצורה כזאת. אם אני אציב את זה כאן, אז יצא לי ש-a3 שווה במקום ה-a2 אני רושם a1 פחות 2, ויש גם פחות 4. אז A3 שווה A1 פחות 6. הכל תלוי בשאלה. Okay, לפעמים צריך, לפעמים לא. אבל צריך לדעת לעשות הצוות. נראה עוד דוגמה. למשל פה אני לפעמים יהיה צריך להציב במקום ה-N, K ועוד 1. גם זה משהו שיכול להיות שתתבקשו. מה אני אקבל? אני אקבל ש-B של K ועוד 1 שווה ל-A. של k ועוד 1 זה במקום ה-n, ועכשיו יש לי גם ועוד 1 ופחות 3. אז יוצא לי ש-b של k ועוד 1 זה בעצם a של k ועוד 2 פחות 3.
אלה מסוג ההצבות שצריך לדעת לעשות בנושא הזה של כלל נסיגה. הנה עוד דוגמאות, בואו נגיד תנסו להציב כאן n שווה k פחות 1, וכאן נגיד להציב n שווה 2k, תנסו ואז תראו איך אני עושה. אז אם אני מציב כאן, אז יוצא לי a, במקום ה-n אני מציב k מינוס 1, ואז יש גם פלוס 1, שווה 3a, במקום ה-n אני מציב k מינוס 1, ועוד 6, k מינוס 1. אז יצא לי ש-ak יהיה שווה ל-3ak מינוס 1, ועוד 6k פחות 6. ואם אני אציב פה n שווה 2k, אז אני אקבל ש-b של 2k, שווה 2a של 2k ועוד 1. לפעמים נצטרך להחליף את ה-n ונגיד משהו אחר עם n. נחליף את n ב-n ועוד 2. אז יצא לי a, במקום ה-n אני שם n ועוד 2 ויש גם ועוד 1. ואז עוד פעם יש פה n אז אני מחליף אותו ב-n ועוד 2, וגם פה יש n אז אני מחליף אותו ב-n ועוד 2. אז אני מקבל ש-a של n ועוד 3 שווה 3a של n ועוד 2 ועוד 6n ועוד 12. בצורה כזאת. זה הרעיון. בואו נראה עכשיו איך מופיעים תרגילים בנושא הזה. הנה, נתונה סדרה, זה תרגיל אגב מבגרות של 4 יחידות. נתונה סדרה המוגדרת לכל n טבעי על ידי הכלל. a1 שווה מינוס 1 ו-an ועוד 1 שווה 4an ועוד 9. בעצם אומר שהאיבר הראשון הוא מינוס 1. וכל איבר שווה ל-4 פעמים האיבר שלפניו ועוד 9. bn היא סדרה המוגדרת לכל n טבעי על ידי הכלל bn שווה an ועוד 3. שימו לב שלא נתון שהסדרה an או bn הם סדרות חשבוניות או הנדסיות, אז לפני שהוכחנו שהם כאלה אם בכלל אפשר, אז אני לא יכול להשתמש בכל הנוסחאות והחוקים של הסדרות ההנדסיות והחשבוניות. אבל פה באלף מבקשים שנוכיח שbn היא סדרה הנדסית, אז למדנו להוכיח איך סדרה היא הנדסית, אני צריך להוכיח ש-bn ועוד 1 לחלק ל-bn יוצא איזשהו מספר קבוע. אז זה מה שאני אעשה. bn שלמטה במכנה זה אני יכול להציב an ועוד 3 לפי מה שרשום כאן, כי רשום bn שווה an ועוד 3. ומה זה bn ועוד 1? אז זה בדיוק מה שלמדנו לעשות, להחליף פה את ה-n ב-n ועוד 1. אז bn ועוד 1 זה an ועוד 1 ועוד 3. אוקיי, איך זה עוזר לי? עכשיו an ועוד 1, טוב, פה רשמתי ועוד 3 בצורה קצת שנראה כאילו זה באינדקס, אז אני טיפה אסדר, זה אגב טעויות נפוצות שתלמידים עושים, אז לא להתבלבל בין האינדקס לבין מספר מחוץ לאינדקס. an ועוד 1 גם נתון לי מה זה, זה 4an ועוד 9, אז אני אחליף. an ועוד 1 אני מחליף אותו ב-4an ועוד 9 ויש גם ועוד 3 חלקי an ועוד 3, אז בעצם יוצא לי 4an ועוד 12 לחלק ל-an ועוד 3, ואז אני צריך לראות שאני יכול להוציא 4 גורם משותף למעלה, יצא לי בסוגריים כזה דבר, ואז כל ה-an ועוד 3 מצטמצם, והנה קיבלתי מספר שלא תלוי ב-n, לא תלוי ב-an, לא תלוי ב-bn, מספר קבוע 4, אז זה הוכחה שהסדרה היא הנדסית, וזה גם ה-q שלה. אוקיי? זה הוכחה, וזה גם ה-q שלה. בואו נראה את ב', מצא את סכום 4 האיברים הראשונים בסדרה bn. בסדר, אז בואו נחשב, אני למשל יודע, אני יודע ש-bn היא סדרה הנדסית, אני יודע שה-q שלה זה b, בואו נמצא את b1, b1 זה a1 ועוד 3. איך אני יודע את זה? באתי לכאן והצבתי במקום ה-n1. אז b1 שווה a1 נתון לי כאן הוא מינוס 1, אז זה מינוס 1 ועוד 3, b1 הוא 2. ולכן סכום, אני יכול גם לחשב עכשיו ממש את b2, b3 וb4 ולחבר אותם, אבל עושה את זה עם הנוסחה, גם כדי להזכיר את הנוסחה של סכום 4 איברים או סכום איברים ראשונים בסדרה ההנדסית. s4 בסדרה ההנדסית הזאת, זה האיבר הראשון, נרשום את זה קודם כל באותיות, b1 כפול ה-q של הסדרה בחזקת מספר האיברים, פחות 1, לחלק ל-q פחות 1. אז b1 כרגע גילינו שזה 2, ה-q יצא לנו 4, אז זה 4 בחזקת 4 פחות 1,
תחלק ל-4 פחות 1. אז זהו, אז בואו נחשב את זה. 4 בחזקת 4 זה 256, פחות 1 זה 255, כפול 2 וחלקי 3, זה יוצא לי 170. זה הסכום של 4 האיברים הראשונים בסדרה. ונראה גם את ג' בסדרה BN, סכום 4 האיברים הראשונים קטן ב-43,350 מסכום K האיברים העוקבים שאחרי האיבר הרביעי. מצא את K. זה סעיף קצת יותר קשה. הסכום 4 האיברים הראשונים אני כבר יודע מהו. זה בעצם יוצא 170. זה קטן במספר הזה, ולכן אם זה הקטן אני אוסיף לו את זה, ושזה יהיה שווה למה שרושמים עכשיו. סכום K האיברים העוקבים שאחרי האיבר הרביעי, כלומר החל מהאיבר החמישי, החל מ-B5, זה בעצם מה שאומרים. אז איך אני חושב את סכום K האיברים שהחל מ-B5? זה האיבר הראשון שסוכמים. ה-Q זה אותו Q כי זה באותה סדרה 4, מספר האיברים הוא K פחות 1, חלקי 4 פחות 1, בצורה כזאת. יש לי כאן משוואה עם שני נעלמים, עם B5, אז אני יכול להחליף את B5 לפי הכלל של סדרה הנדסית. בואו נעשה. נחשב כמה זה 170 ועוד 43,350, זה 43,520. שווה, כאן למטה יש 3. B5, כמו שאתם יודעים, זה B1 כפול Q בחזקת 4, כי הוכחנו כבר שה-B זה סדרה הנדסית. אני יכול להשתמש בנוסחאות שלה, ואני ממשיך לפתור את המשוואה הזאת כאן. בואו נכפיל ב-3, יוצא לי ש-130,560 שווה, B1 זה ידוע לי כבר, זה 2, נכון? 2 כפול ה-Q זה 4, אז כפול 4 ברביעית, ויש לי גם 4 בחזקת K פחות. אז הדבר הזה, 2 כפול 4 ברביעית, 2 כפול 4 ברביעית זה 512. לכן אני אחלק את שני הצדדים ב-512. אז 130,560 חלקי 512 זה 255, שווה 4 בחזקת K פחות 1, אז 4 בחזקת K שווה 256, ולכן K שווה 4, נכון? K שווה ל-4. וזו התשובה כאן. בואו ננסה גם שאלה מבגרות של 5 יחידות. שוב, אני ממליץ לכם קודם כל לנסות לבד הרבה זמן, ורק אחרי זה לבוא לראות אותי. אז בואו נפתור. סדרה מוגדרת לכל NTV על ידי הכלל A1 שווה 4, AN ועוד AN ועוד 1 שווה 4N ועוד 2. אם בסדרה יש, שימו לב שלא אומרים לי שהסדרה היא חשבונית או הנדסית, לכן אני לא אוכל להשתמש בכללים לפני שהוכחתי אם בכלל באמת זה יוצא סדרה כזו. אם בסדרה יש 100 איברים, מצא את הסכום של שני האיברים העומדים במקומות האמצעיים בסדרה. אז קודם כל אני צריך להבין מי אלה האיברים האמצעיים אם יש לי 100 איברים. איך נגיד אפשר להבין כזה דבר? על ידי דוגמה יותר קטנה. נגיד יש לי כאן מספר זוגי של איברים. בואו ניקח מספר זוגי יותר קטן של איברים, A1, A2, A3, A4, A5, A6, יאללה לא נתעצל, ניקח 8 איברים. מי הם שני האיברים האמצעיים? כל הדרך למצוא את האמצעיים זה נגיד אלה. כל יש 3 אחריהם ו3 לפניהם, אז הם האמצעיים. איך מגיעים לזה? אני רואה שזה מתחיל ב-A4, שזה חצי מ-8. אז אני מבין שזה האיבר שהוא חצי מסכום מספר האיברים וזה שאחריו. אם אני לא בטוח, אני יכול נגיד לעשות גם עוד דוגמה, נגיד אם אני אקח עכשיו 6 איברים. אוקיי, ב-6 איברים שני האמצעים זה אלה, נכון? יש 2 אחריהם ו2 לפניהם. ועוד פעם, זה האיבר שהוא מקומו הוא חצי מהסכום ממספר האיברים סך הכל וזה שאחריו. לכן אם יש 100 איברים, אז האמצעים זה A50, שזה חצי מ-100, ו-A51. אלה האמצעים. יופי, עכשיו שאני יודע מי אלה, אני רוצה את הסכום של שני האיברים שלהם. כלומר, למצוא את A50 ועוד A51.
זה מה שבעצם רוצים ממני בסדרה הזאת. אז איך אני יכול למצוא את זה? אין לי מושג למען האמת. איך אני אעשה את זה? אני מסתכל על מה שאני רוצה לחשב ואני מסתכל על התבנית. אם אני אקח את התבנית ואני אציב n שווה 50, אז אני אקבל a 50 ועוד a 50 ועוד 1. נכון? אני מציב פה במקום ה-n 50 שווה ל-4 כפול 50 ועוד 2. יוצא לי ש-a 50 ועוד a 51, שזה מה שביקשו בסעיף א', שווה 202. נכון? 4 כפול 50 זה 200 ועוד 2 זה 202. סעיף א', בואו נראה מה רוצים ממני בסעיף ב'. הוכח כי עברי הסדרה עומדים במקומות אי-זוגיים, מהווים סדרה חשבונית, וגם עברי הסדרה עומדים במקומות זוגיים, מהווים סדרה חשבונית. איך אני מוכיח את זה? אני בעצם רוצה להוכיח שאם אני לוקח איבר כלשהו בסדרה, ואני מחסיר ממנו את האיבר שהוא שני איברים לפניו, נגיד A100 ו-A98, או A87 ו-A85, זה יוצא מספר קבוע. הדרך לעשות את זה זה להראות ש-AN ועוד 1, הפעם לא פחות AN, אלא פחות AN מינוס 1, אני רוצה שני איברים בהפרש של שניים ביניהם, כי ההפרש בין שני איברים העומדים במקומות אי-זוגיים, וגם ההפרש בין שני איברים העומדים במקומות זוגיים, בעצם הוא 2. אז אני רוצה להראות שזה בעצם יוצא מספר קבוע. אז בואו ננסה לראות מה יוצא מהדבר הזה. אז AN ועוד 1 פחות AN פחות 1. בואו נראה למה זה שווה. לפי הנוסחה הזאת, אם אני אבודד פה את AN ועוד 1, אני אעביר את ה-AN אגף, אז AN ועוד 1 יצא, בואו נשמע את זה בסוגריים שיהיה ברור, 4N ועוד 2 פחות AN. זה בעצם AN ועוד 1, לפי הנוסחה הזאת, פחות. מה זה AN פחות 1? אז גם פה, בשביל להגיע שיהיה לי כאן ביטוי עם AN פחות 1, אני אחליף, במקום n אני אציב n פחות 1. אז יצא לי a n פחות 1 ועוד a n פחות 1 ועוד 1 a n שווה 4, גם פה אני מחליף את ה-n ב-n פחות 1 ועוד 2. יפה, אז עכשיו אני יכול לבודד את ה-a n פחות 1 אם אני מעביר את ה-a n אגף, נכון? אז זה יוצא 4 n פחות 1 ועוד 2 פחות ה-AN שעובר פה אגב, זה ה-AN פחות 1. אוקיי, בואו נקווה שהכל פה יצטמצם. אז יוצא לי כאן 4N ועוד 2 פחות AN פחות 4N פחות 1 פחות 2 ועוד AN. יופי, אז AN מצטמצם, גם הפלוס 2 והמינוס 2 מצטמצם, אז אני מקבל 4N פחות 4N ועוד 4. כן, יוצא לי 4, אם יצא לי מספר קבוע, זה כבר מוכיח שעברי הסדרה עומדים במקומות אי-זוגיים מהווים סדרה חשבונית, וגם עברי הסדרה עומדים במקומות זוגיים מהווים סדרה חשבונית. לידי זה שאני מראה שההפרש בין שני איברים כלליים שרחוקים, שהם לא צמודיים, אלא יש ביניהם עוד אחד, עוד איבר אחד, יוצא מספר קבוע. כך אני מוכיח את זה. בואו נראה את זה. אם בסדרה יש 101 איברים, מצא את האיבר העומד באמצע הסדרה. אז שוב, אני צריך להבין מי זה האיבר העומד באמצע הסדרה. אז עוד פעם, ניקח נגיד דוגמה למספר איברים אי-זוגי. נגיד A1, A2, A3, A4, A5. כאן העבר האמצעי הוא A3, איך אני מגיע מ-3 ל-5? לא ברור לי, אני אקח עוד דוגמה. נגיד שאני לוקח עכשיו 7 איברים, כאן העבר האמצעי זה A4, ואני צריך להבין שאני לוקח את מספר האיברים, מחלק ב-2, ומעגל כלפי מעלה. ככה מציינים עיגול כלפי מעלה.
5 חלקי 2 זה 2.5, ואם אני מעגל את זה כלפי מעלה זה 3. גם פה אני לוקח את מספר האיברים 7, מחלק ב-2 ומעגל כלפי מעלה. 7 חלקי 2 זה 3.5, מעגל כלפי מעלה זה 4. אז במקרה שלנו זה יהיה 101 חלקי 2 מעוגל כלפי מעלה. 50.5 אז זה 51, זה האיבר האמצעי. אני יודע שהאיברים העומדים במקומות אי-זוגיים הם בעצם סדרה חשבונית. כלומר A1, A3, A5, מתישהו גם יהיה A51, ומתישהו גם יהיה האיבר האחרון. זו סדרה חשבונית. אני גם יודע מה ה-D שלה, נכון? ה-D שלה זה מה שמצאתי כאן, שהוא 4. ולכן ה-D הוא 4. אז אני יכול להגיד שבעצם A51 שווה ל-A1 ועוד 51 פחות 1. שימו לב שמספר האיברים שאני סוכם פה הוא לא בדיוק 51. מ-A1 עד A51, אם אני סוכם רק את האיברים האיזוגיים, אז בעצם לא 51 איברים, אלא עוד פעם, אני צריך לברר כמה איברים. בוא נגיד אם יש לי מ-A1 עד A5 זה 3 איברים. זה עוד פעם, 5 חלקי 2 מעוגל כלפי מעלה. אז 51 חלקי 2 זה 25.5, מעוגל כלפי מעלה זה 26, זה בעצם 26 פחות 1 כפול ה-D. אז A51 זה A1, A1 היה נתון כאן, זה 4. אז זה 4 ועוד 25 כפול 4, זה יוצא 104. ועכשיו רוצים שנחשב את הסכום של כל איברי הסדרה. אז איך אני מחשב את הסכום של כל איברי הסדרה? אני יודע שהחשבונית בנפרד, שהזוגיים בנפרד הסדרה חשבונית והאי-זוגיים בנפרד הסדרה חשבונית. בואו נחשב את הסכום של האיברים בסדרה החשבונית. הזאת של האיברים האי-זוגיים. אז אני יודע שיש לי כאן עוד פעם כמה איברים, אמרנו עושים 101 חלקי 2, זה 50.5, מעוגל כלפי מעלה 51 איברים. אני בעצם סוכם 51 איברים של סדרה חשבונית, זה יוצא מספר האיברים כפול פעמיים A1 ועוד מספר האיברים פחות 1 כפול ה-D של הסדרה חלקי 2. אז זה יוצא 51, 2 כפול 4 ועוד 50, שימו לב גם A1 וגם D הוא 4, אז לכן גם פה וגם פה 4, חלקי 2, כמה זה יוצא? 8 ועוד 200, נכון זה 208 כפול 51 חלקי 2, יוצא 5304. זה סכום האיברים במקומות האי-זוגיים. עכשיו אני חושב את הסכום במקומות הזוגיים, A2, A4, A6, עד ל-A100 בעצם. גם זה 100 בסדרה חשבונית, גם פה ה-D הוא 4. וכאן כמה איברים יש, לא פעם, 100 חלקי 2 זה 50, אין מה להגיע, זה 50 איברים. לכן זה סכום של 50 איברים, אז זה 50, פעמיים כפול האיבר הראשון, שזה A2, ועוד 50 פחות 1 כפול ה-D, לחלק ל-2. אז אני אצא רגע לברר מי זה A2, אני יודע ש-A1 זה 4, ויש לי את הכלל הזה, אז אני יכול פשוט כאן ללכת ולהציב N שווה 1, ואז אני אוכל למצוא את A2, אני ארשום פה עבור סעיף ד', נכון? זה ד', כן. אם אני מציב N שווה 1, יצא לי ש-A1 ועוד A2, שווה 4 כפול 1 ועוד 2. A1 נתון זה 4, אז 4 ועוד A2 שווה 6, אז A2 יוצא 6 פחות 4, A2 יוצא 2. אז אני אחזיר את זה,
ועכשיו אם אני יודע שה-E2 הוא 2, אני יכול להציב אותו, נכון? אז 50, 2 כפול, שימו לב שטעות נפוצה תהיה אולי להציב במקום ה-E2, עכשיו A1 ו-D. ואני מזכיר לכם שה-A'ים הם לא סדרה חשבונית בפני עצמה, רק אלה במקומות הזוגיים הם סדרה חשבונית, ואלה במקומות ה-E-זוגיים. לכן בין A1 ל-A2, שזה אחד זוגי, אחד אי-זוגי, אין איזה D קבוע, ולכן אי אפשר בכלל לדבר על D כאן. אז חישבתי אותו בנפרד לפי הכלל נסיגה. ועוד 49 כפול 4, זה ה-D כבר של הסדרה של האיברים במקומות הזוגיים, אז זה 4 חלקי 2. בואו נראה כמה זה יוצא, 49 כפול 4 ועוד 4 כפול 50 חלקי 2, 5,000. ולכן הסכום סך הכל זה 5,304 ועוד 5,000, שזה, סליחה, 10,304. וזה כלל נסיגה, וזה גם סוגר לגמרי את הנושא של סדרות. כמובן שצריך עכשיו להתאמן על זה לא מעט כדי לשלוט בכל הדקויות הקטנות שיש בנושא הזה, אבל אחרי הרבה אימון זה בהחלט נעשה יותר קל ופשוט.